20 שנה הייתי מגיע לכאן לשיעורים של הרב. לפני 20 שנה. אתה שומע מה זה? לפני 20 שנה זכיתי להגיע למקום הקדוש הזה בתור נער עם פוני צהוב. עוד 20 שנה, וואו. מה אתה אומר? כמה זמן השיעור הזה? אתה שומע מה זה? היה מגיע אלינו איזה בחור, אני מגנה תקווה במקור. קודם כל נעים מאוד, קוראים לי אסי. שמשמור אתכם, והייתי מגיע, היינו יושבים בגני תקווה, בכיכר המשועממים, יש שם כל מיני חבר'ה, אחרי פרחי, קצת פיצוחים, קצת ישיבת ברזילאי, כל החבר'ה יושבים, נו, מה עושים היום? עוד סיגריה, יאללה, ומה עכשיו? עוד סיגריה, אין מה לעשות, מה יכולים לעשות? בוא ניסע לשם, בוא נלך לכאן, יום שלישי, אמצע שבוע, מה תעשה? עבר איזה בחור, אני לא יודע מי זה, תאמינו לי, אני לא יודע מי זה, אני מלאך השם. בא עם מסעה, ראה אותנו 10-15 חבר'ה, שועממים. אומר לנו, חבר'ה, בא לכם לבוא לשיעור תורה? הסתכלנו עליו, כאילו תגיד, אתה רציני. כאילו אין לך משהו יותר עצוב. כאילו, מה אתה? איפה באת? אמר לנו, חבר'ה, אחרי השיעור, אני לוקח אתכם עליי, פרוק, לפה שואר מכולם. וקופסת סיגרות לכל החבר'ה, כל אחד מרבית סיגריה גם. ילדים בני 15 שומעים דבר כזה. חבר'ה, שיעור תורה, חבר'ה. יש כאן שיעור. אתה שומע מה זה? בקיצור, באנו לפה לא לשמה, לא לשם שמיים. לשם הלפה אולי. וברוך השם, הדברים של הרב נכנסו לנו בלב. אתם שומעים מה זה? עוד שבוע. ועוד להפעה, ועוד שבוע. ברוך השם, הדברים של הרב עשו את שלהם. אדם לא יודע, אתם מבינים? אותו יהודי, אני לא יודע, אני יש לי חשק לתפוס אותו ולהגיד לו, נשמה, אתה יודע שאני כבר אברך 15 שנה? ברוך השם, אתה שומע? אני בא לי לבוא אליו, לתת לו חיבוק ונשיקה, ולהגיד לו, נשמה תאורה. אתה יודע, בזכות הסיבובים, היה לוקח אותנו פה ליהוד, היה עושה לנו כיף. אתם מכירים את השיר הזה? אנחנו מאמינים, בני מאמינים, ואין לנו על מי להישען. מכירים את השיר הזה? ממנו אני מכיר את השיר הזה. היה שם לנו את השיר הזה פול ווליום, והיה עושה לנו את הכיכר ביהוד עוד הפעם, ועוד הפעם, מדליק אותנו. היה עושה לנו שמח. אנחנו קופצים באוטובוס, קופצים. רבותיי, אנחנו יכולים לקחת מזה מוסר גדול. באמת מוסר גדול. אתה לא יודע, לפעמים אתה יכול לתפוס איזה חבר, איזה שכן, איזה אח. להגיד לו, נשמה תורה, יש שיעור פה. הרב רפאל זר, מוסר את נפשו, מגיע לכאן במשך שנים. אני לפני 20 שנה הייתי פה. הוא אומר, לפני 30 שנה. בחור צעיר, קוצים, קוצים, צהובים. אתם שומעים? לא הייתי בלונדיני טבעי, כן? זה היה חמצון. אתם מבינים? אתה מגיע לכאן, השתבח שמו לעד. שומע את הרב במתק שפתיו, ביראת שמיים. שומעים את הדברים האלה, רבותיי, זה משהו. יש. אני אומר, לדעתי, זה עוול, אם אתם מכירים אנשים, ואתם יכולים להביא אותם במילה, ואתם לא עושים את זה. גם אני אומר את זה לעצמי, כן? אני משתדל, בעזרת השם, להביא אנשים, לקרב אנשים, לקרב יהודים. אתם יודעים, אחרי 120 שנה שמעתי פעם רעיון נפלא מחבר. אומר, אחרי 120 שנה ישאלו אותנו, תגיד, מה עשית בשבילי? ברור עליו מגיד, מה זה מה עשיתי בשבילך, ריבונו שלו? הנחתי תפילין, מה זה מה עשית? לא, לא, תפילין זה בשבילך. תפילין זה בשבילך, על מי אתה מסתלבט? מה עשית בשבילי? מה? שמרתי שבת, שמרת שבת זה בשבילי. די יושב אוכל צ'ונט, אתה אומר, זה בשבילי, אה? אחר כך כל האוכל חמין חייב מיטה, אתה הולך חרופ עד הצהריים. בשבילי, אה? מה עשית בשבילי? מה עשיתי בשבילך? הבאתי איזה חבר לשיעור תורה. או, עכשיו התחלת לדבר. או, עכשיו אני שומע קצת משהו, חשיבה לא על עצמך, קצת על האחר.
ברוכים הבאים. אתה שומע מה זה? אז אדם צריך לדעת, רבותיי, אנחנו עם כל הכבוד, באמת, אתם יודעים, אנחנו ברוך השם, כל מה שאנחנו עושים, אני אגיד לכם את האמת, אני לא מגרד את האף ככה, אם לי זה אינטרס. אם לא מגרד לי, אני לא מגרד, אומר לכם אמיתי, קרה לכם פעם שגירדתם ולא גירד לכם? אם יש מישהו כזה, שלא יגיד את זה בקול. בסדר, שיגיד את זה בשקט. זה בעיה. למה? כי אנחנו בני אדם. אנחנו בני אדם, רבותיי. אנחנו לא זזים אם לא משתלם לנו. אני רוצה ללמד אתכם היום, בעזרת השם יתברך, דבר שיכול לשנות החיים שלי ושלכם. בעזרת השם, הלוואי ואני אזכה. דבר שיכול לשנות, קודם כל, את היסוד שאמרתי לכם עכשיו. זה לא בושה. אדם נפגע שאומרים לו, אתה אינטרסנט. מה, זה בושה? היום זה מילת גנאי. אבל מה, זה לא אמיתי? מה זאת אומרת? מה, אנחנו לא עושים דברים בשביל שיהיה לנו טוב? ברור. נו, ומה? זה בושה? למה זה בושה? כי אתה רואה את זה בתור דבר גנאי, אז אני אסביר, אתה צודק. או, יפה. אז בוא נסביר, בוא נסביר, בוא נסביר. דרך אגב, כל מה שאנחנו עושים, אני אחדש לך. כל מה שאנחנו עושים, רבותיי, תקשיבו טוב. שלום עליכם, צדיק. בוא תשב, כמה דקות. השם ישמור עליך. תקשיב, צדיק. אני אחדש לכם. כל מה שאנחנו עושים, כל מה שאנחנו עושים, זה בגלל אינטרס. אתה שומע? זה שאתה יושב פה היום זה בגלל אינטרס. ואני אסביר לך מה אני מתכוון. זה שאני עומד כאן עכשיו זה בגלל אינטרס. וזה לא דבר גנאי. ואני אסביר מה אני מתכוון. ברוך השם יתברך, ברוך השתבח שמו. תקשיבו. אנחנו, יש לנו מנגנון. מנגנון של בני אדם. מה זה המנגנון הזה אומר? אומר שאנחנו, מאז שאנחנו תינוקות, אנחנו יונקים. אנחנו כל הזמן דואגים רק לעצמנו. רק מקבלים, כל הזמן מקבלים, וככה התרגלנו וככה גדלנו וככה אנחנו לפני הבריאה. הקדוש ברוך הוא, ההבדל בינינו לבין הבורא זה זה, שבורא עולם הוא היחיד שהוא לא אינטרסנט. שמעתם? זה ההבדל בינינו. אנחנו יצורים שמקבלים, כל הזמן לקבל, כל הזמן חושבים על עצמנו. אתם יודעים מה הראיה? כולכם פה ברוך השם נראה לי נשואים, חלק, הרוב, אני. מתי אנחנו נתקלים בזה ברצון שלנו, לראות אם אנחנו באמת אוהבים את האישה, או שאנחנו אוהבים את עצמנו? איפה אנחנו נתקלים בזה? אני מתי נתקל בזה? 3 בלילה, שהתינוק בוכה. יואו, מה אני עושה עכשיו? מה אתם עושים את האמת? התינוק בוכה עכשיו, לא שומע פשוט, לא שומע. יפה. אז אני משחק אותה לא שומע. אתם מבינים? וואי, עכשיו אשתי תקלוט אותי שאני ער. יו, אסור לזוז. עכשיו בגלל שאתה לא זז, היא קולטת אותך. מה אתה משחק אותה? יו, בוא נה, אתה אוהב את אשתך באמת? אתה באמת חושב עליה? אז מה הצורך שלה? שתקום, לא? אז על מי אתה חושב? על עצמך, זה בסדר. אבל אל תתכחש. זה בסדר. אבל תדעו לכם, אומר בעל הסולם, אחד מגדולי המקובלים, יש לו חיבור על הזוהר, על הארי הקדוש. הוא כותב שכל תכלית הבריאה, אתם לא תאמינו, כל תכלית הבריאה זה באותה שעה בשלוש בלילה לקום ולהכין אוכל לתינוק. זה התכלית. שמעת? למה? כי באותו רגע אתה יוצא מהרצון של עצמך להישאר ישן, וחושב על הרצון של אשתך שהיא רוצה להישאר ישנה, ואתה קם ואתה מכין בקבוק לילד. אתם יודעים מתי אני נתקל בזה? כשאני בסופר. ופתאום מישהו עוקף אותי. או שאני בכביש, וזה אחד נותן עקיפה מימין. בלי להוטט עוד. ועוד אחר כך הוא זורק לי איזה הערה ברמזור. איך אני מגיב? אומר בעל הסולם, שהתכלית של הבן אדם, זה הוויתור. מה הוא רחום? אף אתה רחום. נכון, אתה צודק. הצורך שעכשיו הוא פגע בך, אתה רוצה להחזיר. הוא עקף אותך, אתה לא רוצה לשתוק. אתה צודק. אני אומר לכם, תקשיבו, סיפור אמיתי, לא יודע איך הייתם מגיבים. אני קטן, יכול להיות שאתם גדולים. אני אומר לכם, מישהו הייתי בסופר. אני עומד בסופר, ממהר לכולל. ברוך השם, יש לנו כולל בגני תקווה. ואני אוהב להגיע 15 דקות לפני הזמן.
כדי, אתה יודע, לבוא בכיף שלך, לשבת, להסתדר עם הספרים, לפני החברותה, קצת לחשוב על הדברים שלמדנו, זה ככה אני אוהב. אז אני מגיע, אני הולך לסופר, יש לנו ברוך השם מדרשיה של בחורים צעירים. אז אני עובר, לפני, אני אומר, טוב, יש לי זמן, להתעכב 10 דקות בסופר, לקנות כמה חטיפים. איזה במבה, ביסלי, קצת שוש, אני יודע. קצת לבחורים הצעירים, שיהיה לכם. שיהיה להם. ואני עוצר בסופר, אני רואה, או, ברוך השם, יש איזה אחת בתור, אני אומר, אני אלך מאחרי הטיק-טק, עם הסקיות, קצת ביסלי, שישיית קולה, יאללה. הנה, התגברנו על זה. בקיצור, איך שהיא מסיימת ככה את החשבון, פתאום מגיע איזה בחורצ'יק משום מקום. הוא אומר לאותה אחת, אני הייתי אחריך, נכון? אז אומרת לו, כן. בא לי עם העגלה. אמרתי, יבויה. יו, מה הוא עושה זה? מה הוא רציני כאילו כל זה? מה הוא עשה? שם איזה משהו אחד, מרשמלו, לא יודע מה שם שם. הלך לעשות הקנייה. חזר לי עם עגלה. בסדר, לא בסדר, לא מעניין אותי, לא נכנס לזה. ככה עשה. וואי, עכשיו מה אני עושה? מתחיל לעבוד על אמונה. וואי, ריבונו של עולם, אני יודע שזה ממך. אני יודע, אתה רוצה שאני אתעכב, נו, מה נעשה? זה קשה, זה קשה. יו, ואני אומר, אבל בונה, הוא לא נורמלי, הוא מביא עוד דברים. בונה, איפה הוא רוצה להגיע? חבר'ה, תקשיבו טוב, זה עבודה, אומר בעל הסולם, פה אתה נמדד. אתה לומד תורה מהבוקר עד הלילה, אתה אברך כולל. פה אתה נמדד. זה התכלית, בשביל זה באת. בסוף מה קורה? אתה זורק לו איזה מילה. חבר'ה, תקשיבו טוב, אני אומר לכם, ואני אוכל את עצמי. ואתם יודעים מתי נפלתי? שבא אחרי דקה עוד גברת. היא אומרת לו, אני אחריך, נכון? יו, זהו. חבר'ה, עד כאן. אני בן אדם. אמרתי לעצמי באותו רגע, לדבר אני לא אדבר, כי לפחות אני יודע שזה השם, אבל אני קשה לי להרגיש את זה. אמרתי, טוב, לדבר אני לא אדבר, יש לי שתי אפשרויות. או שאני עוזב את המוצרים והולך, כי קשה לי להתגבר על זה, כי אני עדיין קטן וצריך להתפלל לשם שירחם עליי. או שאני הולך לקופה הראשית ואני מבקש מהם שירחמו עליי ויעשו לי איזה משהו ככה, ככה, איך אומרים, לפנים משורת הדין. אז בחרתי ללכת לקופה הראשית. הגעתי לשם, אני אומר לו, נשמה, תאורה, אני עם כמה מוצרים, יש אפשרות? אמר לי, כן, למה לא? אמרתי, תודה רבה. בקיצור, עשה את זה. העביר לי את הדברים. ואז אני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, זה היה 3 ימים, 3 ימים אחרי אסון מירון. משהו כזה, 3 ימים, 4 ימים אולי. ממש, סמוך. נראה לי זה היה יום שני, כי בדרך כלל יש לי מדרשיה ביום שני, אז ביום 5 בלילה זה קרה, ממש כמה ימים. ואני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, אנשים איבדו את הילדים שלהם. אנשים איבדו את הילדים שלהם. איך הגיבו? איך הגיבו? שמעתם את הרב חיות איך הוא מדבר? שמעתם את הרב לוי איך מדבר? אפשר להוריד את האקו הזה? איזה מחילה. אתם שמעתם? אני שמעתי אותם. אני הזדעזעתי. אם אתם לא יודעים, אני אגיד לכם בקצרה. הרב חיות לקח את הבן שלו, ידידיה בן 13, ולקח את החבר שלו, של ידידיה, קראו לו שלום עליכם, קראו לו מוישי, משה לוי. הוא לוקח את שני הילדים האלה, שני ילדים מקסימים. ודרך אגב, אני שמעתי גם את האבא, הרב דוד, אבא של מוישי הזה, שהוא מספר שמוישי כל כך רצה להגיע למירון. אתם שומעים? כל כך רצה להגיע למירון. אז אבא שלו אמר לו, תקשיב, מה לחץ שם בעניינים? לקח אותו בפסח. מוישי בן 13, שמח, אבא איזה כיף, רבי שמעון בר יוחאי, השתבח שמו לעד, איזה גן עדן, איזה תענוג, שמח. אומר לו, אבא, אבל זה לא זה. אומר לו, מה אתה רוצה? אבא, אני רוצה ל"ג בעומר. אמר לו, שמע, בלגן, לא כדאי, בעניינים. אני לא הולך. מה עשה מוישי? הלך דיבר עם הרב חיות, הרבה שלו. אמר לו, הרב, אתה תוכל לקחת אותי איתך למירון? ילד ביישן. קיבל עוז. אומר לו, הרבה, אתה תוכל לקחת אותי? אמר לו, בטח, אני לוקח את הילדים שלי. אתה כמו בן בשבילי. כל המלמד את בן חברו תורה, מעלה עליו הכתוב כאילו ילדו. אתה כמו בן בשבילי. בוודאי, צדיק. זה בא מוישי לאבא שלו, רבי דוד. אומר לו, אבא,
דיברתי עם הרבה, הרב חיות, הוא מוכן לקחת אותי. רק תרים לו טלפון. אומר לו, אבא שלו, מוישי צדיק, זה לא שייך, זה לא יפה. הרב הולך עם הילדים שלו, עם המשפחה שלו, מה זה קשור שעכשיו תבוא? אומר לו, אבא, אני אומר לך, דיברתי איתו, הוא שמח. באמת, בכיף, רק דבר איתו. טוב, הרים את הטלפון רבי דוד לרב חיות, אמר לו, מוישי זה כמו בן בשבילי, בשמחה. הוא לקח אותו למירון, ולצערנו, גם הילד מוישי וגם הילד שלו ידידיה, שניהם נפטרו באסון. זה הרב חיות עצמו עם כיסא גלגלים, והבן שלו בן 11, אני לא יודע את השם שלו, היה שם גם כן מתחת לאנשים, והוא שומע את הילד צועק, ילד בן 11, הוא צועק שמע ישראל, ואז הוא צועק לו, אומר לו אבא, הוא אומר על עצמו שהוא מת, הוא הולך למות. שאלו אותו, ברוך השם הוא ניצל, שאלו אותו, מה חשבת? אמר, הוא חשב שזה הסוף. אז מה עשית? אמרתי, וידוי. ילד בן 11. אתם שומעים מה זה? שוטר דרוזי הציל אותו. שוטר דרוזי בא לרב חיות, אמר לרב, אמר לו, הרב, קח לבן שלי, לך לבן שלי. הציל אותו. ראיתי סרטון, נראו לי, בהידברות. איך הוא, השוטר, הם באו אליו. באו למשטרה, הרב חיות והבן שלו. נגיד תודה לשוטרים. נגיד תודה לשוטרים. באו אליו לאוהל, הרב חיות, רצו להגיד לו, השוטרים אשמים. אתם שומעים? רצו להגיד לו, השוטרים אשמים. אתם יודעים מה אומר להם? אל תגידו את זה באוהל הזה. אין אשמים. יש בורא עולם. איזה יהודי, חדור אמונה. כל מה שאני אומר לכם עכשיו, אני נזכר בסופר, כן? שאני אומר לעצמי, אלא, עקפו אותי, אני פה מדבר שטויות. הבן אדם איבד הבן שלו. עבר דברים שלא נדע. והבן אדם חדור אמונה. אין אשמים. יש בורא עולם. אתם שומעים מה זה? אם אנחנו ניקח את הדבר הזה לחיים שלנו, אנחנו נהיה בני אדם, אנחנו נהיה שונים לגמרי. החיים שלנו יראו אחרת. החיים שלנו יראו אחרת. מי שחי ככה הוא חי אחרת. הרב חיות לא הסכים לשבת שבעה עד שלא הזמין אמבולנס לבית ולקח אותו עם הכיסא גלגלים לרב דוד לוי לבית. למה? הוא פחד שהוא מקפיד עליו. הוא לקח את הבן שלו, לא החזיר אותו. הוא הגיע אליו והתפרץ בבכי. הרב דוד לוי, אתם יודעים מה אמר לו? שם עליו את היד, אמר לו, אל תבכה. אמר לו, למוישי נגזר עליו מן השמיים למות בלג בעומר. זה לא קשור אליך, זה קשור לבורא עולם. למוישי נקצב זמן, נקצב לו זמן שעד ל"ג בעומר הוא יחיה, מכאן והלאה הוא מגיע לשמיים. זה לא קשור אליך. רק מה כן קשור אליך? שבזכותך הוא לא נדרס, בזכותך הוא נפטר אצל רבי שמעון בר יוחאי. תודה לך. אתם שומעים? הרב חיות יצא משם, אמר לכתב שריין אותו, אמר לו, שמעת מה אמר לי הרב דוד לוי? כל הסיבות בעולם היה לו להאשים אותי. ומה אמר לי? תודה. הוא אומר, אני ככה קטן לידו. שמעתם איזה אנשים ענקים. אז למה אני מספר לכם את כל זה? רבותיי, תדעו לכם. אנחנו צריכים לדעת דבר אחד. אין סתם בעולם. אנחנו לא יודעים, לא נכנסים לחשבונות, להאשמות. זה קטנוני. להתחיל להאשים אנשים? אדם הראשון סולק מגן עדן בגלל שהוא האשים את חווה, האשים את הבורא, האישה אשר נתת עימדי. הקדוש ברוך אומר לו, למה עשית את השטות הזאת? למה אכלת? אדם הראשון קודש קודשים, אנחנו לא מגיעים אפילו לאפר שהוא דרך עליו, לא הגענו, לא מגיעים. אבל חז"ל אומרים לנו שבעלילה הקדוש ברוך הוא בא אליו. הקדוש ברוך הוא עשה את זה בכוונה שהוא יעשה את החטא. אבל מה החטא? מה היה החטא של אדם הראשון? אתם יודעים מה היה החטא? שהוא אמר, האשים את חווה. האישה אשר נתת עימדי. אם היה אומר, חטאתי במקום. מי אמר חטאתי? אתם יודעים שהאדם הראשון, כמה זמן נגזר עליו לחיות? אתם יודעים? מי יודע? 1,000, יפה מאוד. וכמה הוא חי בפועל? 930. איפה 70 שנה הלכו? הוא ראה שדוד המלך עתיד ליפול. עתיד ליפול. אמא שלו נכנסת להיריון והוא נופל. אז מה עשה? אמר כזה צדיק,
לארג' אני, תן לו 70 שנה. איזה לארג', נתן לו 70 שנה. דוד המלך זה אדם הראשון. ודוד המלך, קראים את הסיפור עם בת שבע, ואורי החיתי. איזה סיפור. אנשים מעוותים אותו לגמרי. אתם מכירים את הסיפור. גמרא אומרת שכל אומר דוד, חטא, אינו אלא, טועה. שמעתי את הרב לוינשטיין אומר, שמה זה אינו אלא טועה? הוא לא טועה, הוא אינו אלא טועה. זאת אומרת שהוא חתיכת טעות. הוא לא טועה רק בזה. כל החיים שלו זה טעות. הוא גם טועה בהלכות בישול. אתם מבינים? הוא חתיכת טעות. למה? כי הוא מעוות את התורה. דוד המלך. מלך ישראל. מה היה הסיפור? דוד המלך לכאורה רצה את בת שבע, שלח את אוריה החיתי למלחמה להיות חלוץ, לא בביתר, כן? להיות חלוץ במלחמה. שלח אותו לשם וקיבל את החץ ראשון, והוא, הנה בת שבע מותרת, לא יפה. בא אליו נתן הנביא, יש לי הסבר לזה, אולי נראה אם יהיה זמן אני אגיד לכם את ההסבר גם. אבל הגמרא מעידה. אבל יש גם הסבר שיתפס לכם בראש בעזרת השם. והגמרא מעידה ש דוד המלך לא חטא. בא אליו נתן הנביא, כמובן בדרגה של דוד המלך, הוא בא אליו ואומר לו, דוד, יש איזה בעיה, איזה דיון הלכתי, אני צריך את העזרה שלך, את הפסק שלך. דוד המלך בטח פוסק, אומר לו, יש איזה עשיר, יש לו מלא צון, בקר, עשיר בקנה מידה עולמי, ולעומת זאת יש לו איזה שכן, אני, מרוד, מה יש לו? רק כבשה אחת, זהו, ממנה הוא מתפרנס, ממנה הוא חי, אתם שומעים? ויום אחד העשיר הגיע אליו איזה אורח, הגיע אליו אורח, האורח הזה רוצה, העשיר רוצה לכבד את האורח, אז מה הוא עושה? הוא רוצה לשחוט לו כבש. ראיתם? כמו אברהם אבינו. אז מה הוא עושה? הוא לוקח את הכבשה של העני ושוחט בשביל האורח. מה אתה אומר? מה הדין של האיש הזה? אומר לו דוד המלך, בן מוות הוא אותו האיש, ואת הכבש ישלם ארבעתיים. אתם שומעים מה זה? ארבע כבשים ישלם. אומר לו נתן הנביא, אתה הוא האיש. יו! מה עושים עכשיו? תראה, זה לא ככה, זה לא בדיוק. אתה יודע, כשאתה מדבר על זה עכשיו בצורה כזאת, יש לי מה להסביר. אני מלך, אוריה החיתי התחייב מיתה. אני נתתי גט קריטות, הוא נתן גט קריטות כשהוא יצא למלחמה. או, כמה הסברים יכל דוד המלך להסביר. ומה דוד המלך אומר? חטאתי לשם. אני חטאתי. ומה אומר לו נתן הנביא? וגם השם העביר חטאתך. במקום! שמעתם? במקום! במקום השם העביר חטאתך. רק מה הוא אמר? חטאתי. מה אתה מפחד להגיד? לא, זה בגלל ההוא, בגלל אשתי, בגלל דודה שלי, בגלל סבתא שלי הקטנה. מה אתה מפחד להגיד? חטאתי. החלקת ברחבה, עשית פדיחה, תודה. דוד המלך אומר, חטאתי. דרך אגב, שואל הגאון מבילנה שאלה ענקית. נראה מי יתפוס את זה. אומר, למה דוד המלך רק אומר חטאתי? אנחנו יודעים בוידוי, אומרים חטאתי, עוויתי, פשעתי. מה זה חטאתי? נכון או לא? שאלה. ככה שואל הגאון מבילנה, לא אני. מה זה חטאתי? אומר הגאון, איזה חידוש. אומר מה הרעיון של חטאתי, עוויתי, פשעתי? מה הרעיון? אתם יודעים מה הרעיון? אשמנו, בגדנו, גזלנו, ביום הכיפורים אתה אומר את זה 7,000 פעם. למה? למה? כדי להגיע לתכלית של שברון לב. אולי באיזה אחד מהפעמים יגיע הרגשה, אני לא בסדר. ריבונו של עולם, מחילה. אולי. אנחנו עושים את זה כבר כאילו, חטאתי, עוויתי, טוב שלא מנגנים את זה גם. אנחנו לא שמים למה אנחנו אומרים. אז אומר הגאון מווילנה, התכלית זה שברון לב. אז אולי באחד מהפעמים, בחטאתי, עוויתי, פשעתי, אתה יודע מה זה פשעתי, עשיתי בכוונה להכיס. אולי יגיע איזה משהו. ואנחנו קצת נרגיש,
קצת נרגיש לא בסדר. אולי יגיע, נרגיש קצת לא בסדר. אוי, זה. דוד המלך באותו מילה שהוא אמר חטאתי, הוא כבר היה בשיא לא בסדר מבחינתו. הוא כבר בטופ. אני לא בסדר. הוא בשיא התשובה. אומר לו נתן הנביא, שתוק, מספיק. הוא בא להגיד, אבי תיפשעתי, הוא בא להמשיך. אבל מי עצר אותו? נתן הנביא, וגם השם העביר חטאתך. לא צריך עוד, די. אמרת חטאתי, כבר השם העביר חטאתך. אתם יודעים מי אומר את זה? דוד המלך. איפה הוא אומר את זה? אנחנו אומרים, חטאתי עוד יחר, ורבוני לא חיסיתי. אני לא רציתי לחסות על אבוני, רציתי להגיד גם אביתי. ואבוני לא, איך קצור שם? חטאתי עוד יחר, ואבוני לא חיסיתי. אמרתי, עוד יעלה פשעי, רציתי להודות על הפשעים, גם רציתי להגיד פשעתי. אבל מה אני אעשה שמה, שהשם מה עשה? איך כתוב שם, חטאתי עוד יחר, ואבוני לא חיסיתי, אמרתי, עוד יעלה פשעי, להשם, ואתה נשאת חטאתי אבון, שמעת מה? אתה נשאת את החטאת שלי. נשאת חטאתי, אתה, אני מבחינתי כבר רציתי להמשיך. אבל מה אני אעשה? אתה לא נתת לי להמשיך, נתת לי להתקדם. אמרת לי, עצור. אתם רואים? זאת אומרת, אנחנו, כל מה שאנחנו עושים, כל התנועות, כל הדיבורים, כל התפילות, כל התורה שאנחנו לומדים, כל המצוות, יש תכלית. יש תכלית. מה התכלית? התכלית שלנו, רבותיי, זה להיות דומים לבורא. מהו רחום, הפתה רחום. מהו חנון, הפתה חנון. זאת אומרת, אם מישהו פגע בך, אם מישהו פגע בך, נשמה תורה, תדע להעביר. תדע להעביר. אחי היקר, הכל בסדר, יש בורא עולם. אני יודע, זה לא אתה, זה הוא. דוד המלך למד, למד. הוא למד מהחטא של אדם הראשון. מיד הודח, אני לא בסדר, לא אתה. שמי בן גרה מקלל אותו כלל הנמרצת. נואף, רוצח, ממזר, תועבה, המוני. מקלל אותו. דוד המלך? מלך. יש לידו צבא. בא אליו בן צוריה, שר הצבא שלו, אומר לו, אני אחלי ואוריד את ראש הכלב הזה. כך כתוב בנביא. קורא לו כלב? לא קרא לו חתול. אתם שומעים מה זה? תן לי רק, תעשה לי רק, אני קופץ. תן לו איזה זוגיה. גומר את הסיפור. אם אני הייתי שם, מה הייתי אומר לו? תשמע, תפוס אותו, קשור אותו מאחורי את הידיים, קח אותו פה לאיזה יער, ביהוד, לא יודע אם יש. תן לו לאכול עשב יומיים ורק אחר כך תירה. הכבוד, הגאווה, תאווה, קנאה. דוד המלך, מה לי ולכם בני צוריה? כאילו, תגיד לי, אנחנו בכלל באותו משבצת? כאילו, מה, אתה רציני? מה אתה מדבר? יפה, יודע את הפסוקים. מה לי ולכם בני צוריה? הרי מי אמר לו כלל? השם אמר לו כלל. השם, הבנתם? זהו, דוד המלך הגיע לטופ. השם אמר לו כלל. אני פעם חשבתי שזה צריך להיות בעל דרגה. פתאום הבנתי שזה צריך להיות כל יהודי. דרגות זה משהו אחר, זה עוד דבר. אבל כל יהודי הכי פשוט שיש, צריך לדעת שיש השם בעולם. וכל מה שהשם עושה, הכל מונג בהשגחה פרטית והכל לטובתנו. מי שלא מאמין בזה, אז צריך לעבוד על זה, קודם כל להאמין בזה, זה גם חשוב. אבל זה התכלית. אנחנו לומדים תורה, אני אומר לכם, מהבוקר ועד הלילה, ואנחנו מתפללים להשם ריבונו של עולם, שהתורה תגרום לנו לרחם, שהתורה תגרום לנו לוותר. על מי לרחם? על מי שברחוב לרחם, לתת לו כמה שקלים, זה לא בעיה, כולנו מרחמים. אני לא מדבר על הדבר הזה, אני מדבר לרחם על האישה שלנו, לרחם על אמא שלנו, על אבא שלנו, שיקבלו טלפון, שנבוא לבקר, שנבוא לעזור, שנשאל מה צריך, שנקום באמצע הלילה, לילדים שלנו, שאין לנו זמן בשבילם. עליהם אני מדבר, עליהם, עליהם צריך לרחם. מהו רחום, הפתה רחום, עליהם, חבר'ה, על הסביבה הקרובה שלנו, זה לא חוכמה לעשות איזה דעווין, לבוא, כן, לעשות הרבה דברים בשביל החבר'ה החיצוניים. כל החוכמה זה בבית, פה אנחנו נמדדים. פה אנחנו נמדדים, כמה האמונה שלנו, כמה באמת אנחנו רוצים לקיים את רצון הבורא. אנחנו אומרים, כשאנחנו מניחים תפילין, כשאנחנו מתעטפים בציצית,
טלית, מה אנחנו אומרים? אשר קידשנו במצוותיו. אתם יודעים מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא מקדש אותנו על ידי המצוות. כל מה שאנחנו מניחים, תפילין, מתעטפים בציצית, כל המצוות שלנו מנענים לולב. למה מנענים לולב? הכל זה אשר קידשנו במצוותיו. אנחנו רוצים להיות קדושים. אנחנו רוצים להיות קדושים. למה? קדושים תהיו כי קדוש אני, אומר בורא עולם. קדושים תהיו, אתם צריכים להיות קדושים. מה זה קדוש? אחד שיש לו עסק. אחד שיש לו עסק, שלום עליכם. יש לו עסק. ובא איזה אחד, קונה ממנו משהו, והוא מתקתק בקופה בדיוק מה שצריך. יש לו את האפשרות לתקתק קצת יותר. הוא נתן טעה, שילם לו יותר. החזיר לו את העודף. אח שלי, אח שלי. נתת לי בטעות 100 שקל יותר. אתה יודע מה קרה באותה שעה? מן השמיים אומרים לו, קדוש, קדוש, קדוש. באותה שעה הוא נקרא קדוש. אבל אם הבחורצ'יק הזה מעלים, לא מיסים, מעלים, קיבל 100 שקל יותר, אומר, השתבח שמול הציעת הדשמיה, בורא עולם רואה את המצוקה הכלכלית, בורא עולם קולט את המעבר של הקורונה, והקדוש ברוך הוא, ברוך השם, לא מקפח שום שכר בריאה. כשאדם מדבר בצורה כזאת, מה אומרים עליו בשמיים? נוחל, נוחל, נוחל. אתם יודעים? אדם יכול להיות קדוש, זה המטרה, זה המעשים הקטנים, להיות אגון, להיות בן אדם טוב, זה, כל התורה שלנו זה בשביל זה. אנשים חושבים תורה זה קיצוני, זה לא נכון. נזיר, קראנו בפרשת השבוע, זה קיצוניות. התורה לא בעד. הנזיר צריך להביא קורבן חטאת, נכון, הוא נקרא קדוש. נכון. אבל הוא צריך להביא קורבן חטאת. מי מביא קורבן חטאת? אדם שהדליק אור בשבת בטעות. קורבן חטאת זה על חטא. למה? כי התורה שלנו לא בעד קיצוניות. התורה שלנו זה הדרך הכי טובה שיש בעולם. תדעו לכם, אני קראתי ספרים של אומות העולם, כל המנטורים וכל האלה וכל מה שהולך. אתם יודעים מה הם? אני אומר לכם, 100%, כולם לומדים גמרא, כולם לומדים זוהר, כולם לומדים. אני אומר לכם, אלה, הכל זה התורה שלנו. הכל זה התורה שלנו, דברי חז"ל, פרקי אבות, הכל זה התורה שלנו. הכל, משהו עזוי. אני קראתי פעם, משהו קטן אני אתן לכם, שכותב פרופסור ג'וסף מרפי, לא ממליץ לקרוא את הספר שלו, שם הכפירה, אבל אתם יודעים מה הוא כותב? יש לו ספר על התת מודע. איך זה עובד? אתם יודעים מה הוא אומר? הוא מסביר שאחד הבעיות הגדולות ביותר של האדם, את האמת אני אגיד לכם, לא יודע איך דיברתי על כל מה שדיברתי, תכננתי לדבר משהו אחר לגמרי, אני פתאום רואה איפה אני אוחז ואני מסתכל על השעון, אז מחילה, לא יודע, ככה יצא. הפרופסור הזה כותב שהדבר הגרוע ביותר שנראה לו בערך שאדם יכול לעשות לעצמו זה ללכת לישון כשהוא שונא אנשים. למה? כשאתה הולך לישון שאתה כועס, כשאתה הולך לישון שאתה שונא, הוא מסביר שם בארוכה איך יש קשר בין נפש לבין גוף. כולם יודעים את זה היום, זה פשוט. חז"ל אומרים לנו בין ספור מקומות. יש קשר בין נפש לגוף, בין גוף לנפש. כשאדם הולך לישון כשהוא כועס, זה פרופסור גוי כותב, מה קורה? הוא אומר, האנרגיה העצבית שלו לא עובדת, ממילא הגוף שלו מתרכז, איך הוא מתמודד עם הכעסים האלה שמתפרצים אצלו בגוף, והגוף שלנו, שמי שיודע או לא יודע, מתחדש כל שנה. כל שנה הגוף שלנו מתחדש, כל הרקמות שלנו נבנות מחדש. כל שנה. התאים שלנו מתחדשים. מתחדשים כל התאים שלנו. הוא אומר, בשעה שאדם כועס, שמרגיש רגש לא טוב, הולך לישון, הפעולה הזאת של התחדשות הגוף לא עובד. לא פועל. נמצא שהוא מזיק את עצמו בידיים. שאלתי פעם מישהו, אמרתי לו שלא כדאי לקרוס, לא כדאי לסנוע, זה לא כדאי לך קודם כל. לא כדאי לך. אז הוא אומר לי, כן, אני מוכל וסולח לכולם חוץ מאחד. אני מסביר לך, לא כדאי לך אבל, לא כדאי לך. חז"ל אומרים לנו, רבותיי, לא צריך את ג'וסף, לא צריך אותו.
חז"ל אומרים לנו במסכת מגילה, לפני שאדם הולך לישון, מה יגיד לפני שהוא הולך לישון? הריני מוכל וסולח לכל מי שהכעיס אותי והקנית אותי, או שחטא כנגדי, בין בגופי, בין בממוני, בין בכבודי, בין אוכל שלי, בין באונס, בין רצון, בין שוגעים, בין מזיד, בין מדיבור, בין עושה, בין גלותי, בין כל חובה, יש לנו לישון, עושה אותי. שמעתם? לא צריך פרופסור, לפני 2000 שנה. חז"ל אומרים לנו את הדבר הזה, שאנחנו צריכים להבין שחז"ל דאגו לנו, כל הגמרות, כל השס, הפרקי אבות, התורה שלנו, הכל זה דאגה לנו, דאגה לנו. לא תטורו אחרי לבוכם ואחרי עיניכם. מה זה אתם חושבים, זה עונש? יש לי איזה יהודי חכם, חזר בתשובה, בא שאל אותי פעם לפני כמה שנים, אומר לי, תגיד לי, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מצווה על הגוי לא ללכת עם אשת איש, גילוי העריות הוא מחייב אותו, אבל הוא לא אומר לו את הפטנט, הוא לא מחייב אותו לשמור את העיניים, אז איך הוא ינצל? הוא הולך למועדון, הוא הולך, איך ינצל? אמרתי לו, נשמה תורה, זה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו פריבילגיה, את התורה, אתה בא אליו בטענות, שילך ללמד, לא יודע מה, בנים אתם להשם אלוקיכם, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, הוא נותן לנו טיפים של חיים, טיפים איך לחיות, איך אפשר לחיות בלי תורה, איך אפשר לחיות? אתה שומע גירושים, אתה שומע מחלוקות, אתה שומע סכסוכים במשפחות, איך אפשר לחיות? עד איפה נגיע? עד איפה נגיע רבותיי? אנחנו צריכים להבין שמה שהתחלתי בתחילת השיעור, שאנחנו כולנו פועלים מאינטרסים, תדעו לכם, האינטרס הכי גדול ביותר בעולם זה לשבת ללמוד תורה, ולהתפלל להשם שבעזרת השם ירחם עלינו ונפסיק ללמוד מתוך אינטרס, ונתחיל ללמוד לשם שמיים. אני עדיין לומד מתוך אינטרס כנראה, עד שהקדוש ברוך הוא ירחם עליי. כי זה צריך להיות מעל הטבע כבר, שנלמד לשם שמיים. למה? כי אני מבין, כדי שאני אהיה בן אדם יותר טוב, אני חייב ללמוד תורה, אם לא אני אהיה בהמה. אם לא אני אשאר בהמה. למה? כי יש לי רצונות, יש לי הרבה רצונות, אני רוצה את זה ורוצה את זה ורוצה את זה ורוצה את זה, נכון? הילד קם בשלוש בלילה, אבל אני רוצה לישון. אבל אשתך גם עייפה, בסדר, אבל אני רוצה לישון. מה זה קשור למה שאני רוצה? מה זה קשור? אתם מבינים? אז התורה מעדנת את האדם, התורה מקדשת את האדם, התורה נותנת לאדם את האפשרות של הבחירה, את האפשרות של ההתגברות, את האפשרות של ההתגברות. בלי זה רבותיי, כתוב כי יפלי לנדור נדר. השבוע קראנו נזיר, כי יפלי. מה זה כי יפלי? מה עושה הנזיר? הנזיר לא שותה אלכוהול. תחשבו מה זה בן אדם, כל ליל שבת מרביס שתייה, ליל שבת אחד אומר, תשמע, לא מתאים לי לשתות, למה? נראה, אני עושה יותר מדי שטויות. הוא עובר ליד הווטרינה, הוא קולט ערק איילה, נותנת לו שריקה. וואי, מה עושים עכשיו? אמרתי, אני לא נוגע. הוא מצליח להתגבר. אומרת התורה כי יפלי. מה זה כי יפלי? אומר אבן עזרא. אומר הבורא, זה פלא בעיניי, איך אדם עושה, מרים אמברקס. ואומר, עד כאן. זה אני לא נוגע. כשאדם מתגבר על תאווה, על רצון, זה פלא בעיני הבורא, לא פלא בעיני החבר שלך. הוא אומר לך, וואו, איך עשית את זה? תשמע, בוא, אני מחזיק ממך, אתה תותח. זה פלא בעיני הבורא. איך עשית את זה? איך התגברת? היה לך משחק עכשיו, צ'לסי נגד טוטנהאם, באת לשיעור תורה. כל הכבוד. כל הכבוד, אחי היקר. אתם שומעים מה זה? זה בורא עולם ככה אומר עליך. זה פלא. זה פלא, רבותיי. אנחנו צריכים לדעת, לשמוח בזה שזכינו. שבחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורתו, תורת אמת. וחיי עולם נטע בתוכנו. אני בישיבת אור החיים, ברוך השם, זכיתי ללמוד מגיל 19, ברוך השם, הגעתי לישיבת אור החיים, השתבח שמו לעד, אחרי שנה, אז היום בתקופה, ברוך השם, ברוך השם, היום יש יותר שפע כלכלי, אבל אז אפילו הקירות היו מתקלפים עלינו, אנחנו ישנים בחדר, ואני יום אחד קם בבוקר, 6:30, 7, אני קם, וכל הראש שלי סיד, ואני מתחיל לרקוד. חבר שלי חשב שברח לי הטווס. אמר, מה קרה לך? תגיד, אתה גנוב, אתה מג'נון? מה אתה רוקד? אמרתי לו, תגיד לי, זה נראה בעיניך לדבר הגיוני שאני פה? יש לי מלא חברים.
כל אחד מחפש את עצמו, זה בתאילנד, זה באודו, זה הלך לשם, זה הלך לפה. מחפשים את עצמם. אני יושב פה, לומד בישיבה. תגיד, זה לא רחמי שמיים? זה לא נראה לך פלא? זה לא פלא? שיהודים מגיעים לשיעור תורה, זה לא פלא? אני אומר לכם, אני מתעסק עם נוער, עם בחורים צעירים, אני רואה את החבר'ה הצעירים בני 13-14. אני מנשק אותם, אני אומר להם, חבר'ה, אני לא יודע מה להגיד, אני קם בפניהם. כל הכבוד לכם. אתם מגיעים לשיעור תורה. יש לכם סוני 5 בבית. יש לכם את כל התאוות של העולם הזה. מה יש לכם לפה לשיעור תורה? זה פלא גדול, אנחנו צריכים להעריך את זה, צריכים לשמוח בזה, להגיד תודה לשם. אבל לא לשכוח, רבותיי, אני רוצה לסכם. לא לשכוח, אחד מהדברים הגדולים ביותר, אחד מהדברים הגדולים ביותר שיכולים לעזור לנו להתקדם בעבודת השם, אחד מהדברים הגדולים ביותר שיכולים לעזור לנו להתקדם בעבודת השם, זה לקחת אחריות. זה מה שלמדנו היום, האדם הראשון. האדם הראשון לא לקח אחריות. לא לקח אחריות. סולק מגן עדן. כמובן אמרנו, אנחנו קטנים לדבר על האדם הראשון. אבל ככה כותבים חכמנו. דוד המלך לקח אחריות, אמר חטאתי. זאת אומרת, כשאנחנו רואים אסונות כבדים מאוד, מירון, גבעת זאב, איטליה, כל מה שקרה באשדוד, בשדרות, רמת גן, נופלים טילים, כל הפחד, כל החרדות, כל הנפגעי חרדה, כל הילדים שהיו צריכים לישון כמו מסכנים, מתחת למדרגות, למה? כי אין להם כבר כוח לעלות ולרדת. אין להם ממד. אין להם כוח. אז הם שמים מזרונים מתחת בחדר מדרגות, ישנים כמו לצערנו הומלסים, בלי בית. צער גדול. 11 יום כל יום זה כמו נצח. כמו נצח. אנחנו ברוך השם נמצאים כאן, אנחנו לא כל כך הרגשנו, הרגשנו טיפין של הטיפין. טיפין של הטיפין, רבותיי. האחים שלנו בעוטף עזה. לא היה להם לא יום ולא לילה. לא יום ולא לילה, רבותיי. אבל זה, מי אשם בזה? מי אשם? מי אשם? אתם יודעים מי אשם? אנחנו צריכים לקחת אחריות. כל אחד ואחד מאיתנו אשם. כך אדם צריך להרגיש. אני אשם. שמעתם? אנחנו צריכים לדעת שכל אחד, עד שמשיח יבוא בעזרת השם, אנחנו מאמינים בכל יום שיגיע. בינתיים מה עושים? אנחנו צריכים להאמין ולדעת לקחת אחריות. כל אחד ואחד מאיתנו אשם, אבל אשמים אנחנו. מה פירוש? פירוש הדבר, כל אחד יודע איפה הוא נמצא. אומר הרמב״ם שכל צרה שלא תבוא על ישראל, כל צרה שלא תבוא על ישראל, מה היו עושים? היו מכריזים, צועקים, מרעים. למה? להגיד יש בורא עולם, לא להגיד המשטרה אשמה. זה מי שמתעסק עם זה ובדוק את זה, זה לא קשור אלינו. יש את האנשים שהם קשורים לזה. אתה שומע דיבורים, זה השם, הוא השם. מה אתה? תגיד לי, אתה איפה? אתה יודע, אתה חוקר? מה אתה? מה אתה מבין כאילו? מה אתה מתעסק עם זה גם? מה זה קשור אליך? צריכים לדעת, רבותיי. כל הרואה סוטה בקלקולה, ראינו, פרשה האחרונה. כל הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. פירוש, כולכם יודעים מה זה אישה סוטה, בעלה אמר לגברת לא להיסתר עם איש פלוני, ליד שני עדים, קינה לה, קינה לה. יום אחד רואה איפה היא, לא בבית. 4 בצהריים, צריכה להגיע, לא הגיע הביתה. אמר לו, לא ללכת עם שוקי. הוא מדפק בדלת אצל שוקי בבית, הוא רואה את אשתו, שושי, מה את עושה כאן? הלכתי להביא נס קפה. נס קפה. יש לנו 4 נס קפה בבית. מה אתם, איזה נס קפה? וניל, וניל, נס קפה וניל, אני אוהבת. ונס קפה וניל. אתם מאמינים לה? שעה, נס קפה וניל! גם שיחקנו דמקה. טוב, יפה. האישה הזאת היא חשודה. חשודה עיקרית. מה עושים? לוקחים אותה אל הכהן הגדול. אומר בורא עולם, תיקח את השם שלי, תמחק אותו במים, מים אמרים, תיתן לאישה לשתות. למה? אומר הבורא, כדי שיהיה שהבעל יצא ממנו החשדנות הזאת. בעל שחושד באשתו לא יכול לחיות איתה. אישה שבעלה חושד בה לא יכולה לחיות איתו.
אומר הבורא, תיקח את השם שלי, תמחק אותו במים, כדי שזה יגלה לנו אם היא באמת עשתה טעות, או שזה סתם דמיונות. ואז היא שותה את המים האלה, הבורא מוחק את השם שלו. היא שותה את המים האלה, ואם באמת היא עשתה פדיחה, מה קורה לה? מתפוצצת. שלא נדע. ואם ברוך השם יצאת הצדיק, אז מה קורה? האישה הזאת היא זוכה להיפקד אם לא היה לבנים, ואם היו לבנים, אז היא זוכה אם היו לבנות, יהיו לבנים. כבר אומרת, אם היו שחורים, היו לבנים, לא יודע מה יש. מה אני בצבע, לא יודע. ככה כבר אומרת, אם היו נקבות, יהיו זכרים. יש כאלה שיש להם בנים נקבות. אין? אז צריך שיהיה זכרים גם. טוב, יפה מאוד, ברוך השם. מצוין. מצוין, נפלא. לאיפה לוקחים את האישה הזאת? איפה עושים את זה? ככה בצינה? קחים אותה לבלומפיל, 30,000 צופים. כולם קונים כרטיס. רואים את המחזה. כל מי שהיה במחזה הזה וראה את האישה מתפוצצת, כל הרואה סוטה בקלקולה, יזיר עצמו מן היין. חלס עם האלכוהול. למה? מה זה קשור? אדרבה, התחזקתי. אני עכשיו מבין מה לא לעשות. למה אני צריך להזיר את עצמי מן היין? אתם יודעים למה? לפי הבעל שם טוב זה מסתדר נפלא. צריך להזיר את עצמו מן היין. אתה יודע, למה אתה ראית ואני לא ראיתי? למה אני ראיתי ואתה לא ראית? כי מי שצריך לראות רואה. כי א', יש בורא עולם, וב', כל מה שהוא עושה זה בהשגחה פרטית. אז אם ראית, אתה צריך לראות. ואם אתה צריך לראות, למה אתה צריך לראות? אומר הבעל שם טוב. כדי לקחת אחריות. כי כל מה שקורה בעולם זה בגללך. כל מה שקורה בעולם עושה עבירה אחת, מכריע את כל העולם כולו לכף חובה חס ושלום. עושה מצווה אחת, מכריע את כל העולם לכף זכות בעזרת השם. כל מה שקורה בעולם בגללי, כן. כל מה שקורה בעולם בגללך. אם אנחנו נחיה בצורה כזאת, אתה יודע איזה חיים יהיו לנו? אתה בא לאשתך ואתה רואה שהיא בבית, נכנסת לבית אחרי יום עבודה גמור. הבית ברדק, הילדים על התקרה, אין אוכל, אשתך יושבת קוראת מעריב ערבים, ואתה אומר, יא בויה, מה קורה כאן? מה אומר? אתה יודע מה זה בעל אמונה? אתה יודע מה זה בעל אמונה אחד שלוקח אחריות? מי השם? אני, יואו, איך אני קשור לכל זה? אני הייתי בעבודה עד עכשיו הגב שלי. מה אני קשור? אתה קשור. כל מה שקורה לך בעולם שאתה מרגיש לא טוב בגלל זה, אתה השם. כי אם לא היית, חבר'ה, זה רק מי שמאמין שיש בורא עולם, כן? מי שלא מאמין שיש בורא עולם, אז זה לא השיעור בשבילו. זה רק מי שמאמין שיש בורא עולם, הלוואי ונזכה להאמין. יש בורא עולם וכל מה שהוא עושה בהשגחה פרטית. כשאדם יודע את זה, חבר'ה, הוא מגיע הביתה, רואה את אשתו במצב כזה, רגל לרגל, אתם יודעים מה הוא עושה? קודם כל הוא אומר תודה ריבונו של עולם, אני מצטער על כל הרע שאני עושה, כי אם מגיע לי ככה, כנראה אני באמת לא בסדר, וצריך לתקן. אז מה מתקנים? אשתי כפר עלייך, מה בא לך? חביתה עם בצל או עם פטריות? דווקא הייתי מעדיפה שקשוקה, אני מתביישת, שקשוקה, יש לך תוך עגבניות עכשיו גם. יאללה, נו. בטח. ריקי, כפרה עלייך, מה שתגידי? אני אעשה לך שקשוקה. עם חריף או בלי חריף, אני אשים לך הרבה, אבל. אולי תחנקי. עושה לה שקשוקה ומסדר את הבית. טיק טק, 10 דקות, רבע שעה. 10 דקות, רבע שעה. אני אומר לכם, כל הסיפור הזה, אתם יודעים איזה הרגשה הוא יצא? איזה הרגשה, איזה הרגשה. אני עכשיו הולך הבית, לא יודע מה יהיה לי. בעזרת השם, הלוואי ואני אצליח להתגבר. תדעו לכם, אדם עושה את זה, מטקטק 10 דקות, רבע שעה, אני אומר לכם. אתם יודעים מה הוא יוצא משם, איזה גיבור. איזה גיבור, הוא מרים את העיניים לשמיים, אומר, ריבונו שלום, היה לי קשה, באמת שהיה לי קשה. אבל אני אוהב אותך, אני אוהב את אשתי. אני יודע שזו הדרך. ואני עושה את זה להראות לך, ריבונו של עולם, שאני מאמין בך. שכל מה שאתה עושה זה הכל לטובתי. הכל לטובתי והכל בשבילי כדי שאני אשתנה, והלוואי. והלוואי. כי כל הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. אני לא בסדר, לא היא. היא עזוב אותה. היא לא קשורה לכלום. אני לא בסדר, היא לא יודע מה החשבונות שלה, השוטרים לא בסדר. מה אתה רוצה מהם? אתה לא בסדר.
אלא אם כן זה לא יפריע לך. מי שזה לא יפריע לו, דרך אגב, אמיתי, כך אומר הבעל שם, מי שזה לא יפריע לו, מי שזה לא יפריע לו, צריך לדעת שזה לא מדבר אליו. שמעתם? היה איזה יהודי אחד שאמר שזה לא מפריע לו. לא יודע, הוא אמר שזה לא קשור, יכול להיות, אני לא יודע. דרך אגב, העבודה שלנו זה לא לדון אף אחד, גם לא אותו. אנחנו דנים רק את עצמנו, אתם שומעים? לא דנים אף אחד. יכול להיות, זה לא קשור אליו, אני לא יודע. אתם מבינים? אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, הכל זה דמה. אנחנו השחקן המרכזי, כל אחד ואחד מאיתנו, והכל זה ניסיונות שהקדוש ברוך הוא מנסה אותנו. ואני אחדש לכם, ובזה סיימנו, כי אנחנו כבר בזמן פציעות. יש לנו שתי דקות. רבותיי, צריכים לדעת שמה שאני אומר עכשיו, שאנחנו צריכים להאמין, צריכים להבין שאנחנו לא עושים טובה לאף אחד, בטח לא לבורא עולם, שאנחנו מאמינים בו. למי אנחנו עושים טובה? אך ורק לעצמנו. כי אם היהודי הזה שאיבד את הבן שלו, ואיבד את התלמיד שלו, הוא לא היה מאמין בבורא עולם, הוא היה אבוד. כמובן, הקדוש ברוך הוא מנסה אנשים גדולים. אנחנו, הניסיונות שלנו קטנים, כי אנחנו קטנים. אז הקדוש ברוך הוא מנסה אותנו בסופר, אמרתי לכם. הקדוש ברוך הוא מנסה אותנו בבית, מנסה אותנו בניסיונות הקטנים. מישהו עקף אותנו, זרק איזה מילה. בסדר, זרק איזה מילה. הבעיה שלנו שאנחנו צריכים קצת לשנות את התפיסת החשיבה שלנו. שאנחנו מאמינים, שאנחנו שומרים תורה, שאנחנו מקיימים מצוות, אנחנו לא עושים טובה לאף אחד. טובה לעצמנו אנחנו עושים. אדם שמאמין הוא חי, הוא לא צריך כדורים. יש כאלה זקנים, בעיות בנפש, צריכים כדורים. הוא לא צריך כדורים. יש לו בורא עולם. אין מה שיזיז אותו, זה הבן אדם הכי עוצמתי שיש. איבד את הבן שלו ואת התלמיד שלו. אתם יודעים איזה עוצמה צריך להיות שלא נדע? איזה בן אדם עוצמתי? למה? כי יש לו בורא עולם. אז מה הבעיה בכלל? מי שחי ככה, מה הבעיה? כמובן זה בדרגה שלו. אז אנחנו הראשונים, הראשונים שאנחנו מרוויחים ברגע שאנחנו מאמינים. אנחנו הראשונים. יש כאלה חושבים שאנחנו עושים טובה. עושים טובה למישהו, לא עושים טובה לאף אחד. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד. אם היה רוצה, לא צריך אותנו. אנחנו צריכים אותו. אנחנו צריכים אותו. ברגע שאנחנו נבין את זה, נשנה את התפיסה שלנו בראש. נשנה את התפיסה, נשנה את ההבנה שלנו, יהיה לנו הרבה יותר קל. יהיה לנו הרבה יותר קל. אני הלכתי לנחם בן כיתתי שנפטר. הלכתי לנחם את ההורים שלו. הייתי איתו בכיתה ו'. כיתה ו' ז'. לא ראיתי אותו, את המשפחה שלו, הרבה שנים. הרבה שנים. למעלה מ-20 שנה. לא ראיתי אותם. באתי אליהם, הם מכירים אותי חילוני. לא דתי. אני מגיע אליהם שם על הזה, אני ראיתי שהוא נפטר, אמרתי אני חייב להיכנס. אמרתי, לא יודע, יזרקו אותי משם, אני יודע. לא יודע, אמרתי אני חייב לבוא. הזדעזעתי מהסיפור. הגעתי לשם עם חליפה ומגבעת. מי זה זה? מה הולך כאן? מי הזמין אותו? אמרתי, באתי לנחם. מי אתה? אני הייתי עם הבחור, לא משנה את השם שלו, הייתי איתו בכיתה. מי? איך קוראים לך? הייתי בן בית שם. אמרתי להם את השם שלי. מה? היו באלם. התחלתי לדבר, מפה לשם נהיה שיעור תורה. התחלתי לדבר, ואני מדבר, ואני ככה נסה למצוא את המילים הנכונות, ואיך אפשר לנחם? אני אומר להם, אי אפשר לנחם. כי איך אנחנו אומרים, אשכנזים אומרים, אתם מכירים את ההבדל בין אשכנזים לספרדים? הספרדים אומרים, תנוחמו מן השמיים. ספרדים אומרים, המקום ינחם אתכם. מכירים את זה? שמעתי פעם את הרב לסרי אומר, שספרדי אומר, ספרדי שנפטר, מה נשאר לו? הוא אומר, לא משאיר הרבה, השם ישמור. אז הוא אומר, מן השמיים, תנוחמו, פה אין כלום. קצת עגבניות, קצת גזר. אבל אשכנזי, ברוך השם, משאיר אותם עם בתים, שדות. הוא אומר להם, המקום כבר ינחם אתכם. אל תדאגו, יש מקום לכולם. איי, שלא נדע. המקום ינחם. אז אמרתי להם, מה זה המקום ינחם אתכם? הם באמת אשכנזים. אמרתי להם את הוורט הזה, זה לא היה מתאים. אמרתי להם, המקום ינחם אתכם. אתם יודעים מה הכוונה? המקום זה בורא עולם. למה? כי לא אני ולא אלף כמוני ולא לא יודע מי. אף אחד לא יכול לנחם אתכם, איבדתם ילד. ילד מקסים איבדתם.
מי יכול לנחם אתכם? רק בורא עולם. הוא יש לו את התנחומים האמיתיים. ואז זרקתי להם איזה משפט שיצא לי באותו רגע. אמרתי להם, תדעו לכם, גם מי שלא מאמין, מדבר איתם אמונה, אתה מדבר איתם, איך אתה עכשיו בקשה? גם מי שלא מאמין, כדאי לו, שווה לו להאמין. גם מי שלא מאמין, כדאי לכם, זה משתלם. למה? הם אוכלים עכשיו, אתה יודע מה זה תסכול, מה זה להיות מתוסכל? הייתי צריך לעשות ככה, הייתי צריך לזה, הייתי מונע ממנו, לא הייתי צריך להתחבר, לתת לו להתחבר עם אלה, לא הייתי... כמה עובר להם דברים בראש. מה הייתי יכול למנוע? אין למנוע. מה למנוע? מה למנוע, רבותיי? אין למנוע. יש בורא עולם, מה אתה מונע? מה אתה יכול למנוע? יש בורא עולם. כשאנחנו חיים באמונה, אז זה לא אנחנו, זה בורא עולם החליט. אתם יודעים כמה כאב זה מוריד? כמה כאב זה מוריד, כמה תסכול זה מוריד. אז מי מרוויח מאמונה? בורא עולם מרוויח. אנחנו מרוויחים. כדאי לנו. אז איך מתחזקים באמונה? כמה זמן נשאר לנו, רבותיי? אני לא רוצה למשוך את הציבור. כמה זמן אנחנו אוחזים? כמה זמן? 7 דקות. הבנתי, ראיתי, בסדר. בסדר, שלא תגידו אחר כך, זה מעריך. מעריך, תרחה ולא אתנח. אז... תקפידו עליי. איך? יש לכם ערבית? יופי, יופי, בעזרת השם. אני גם אשמח. אז רבותיי, אז איך עובדים על אמונה? זו שאלה, אתה מדבר אמונה, מדבר אמונה, איך עובדים על אמונה? אז בעזרת השם, צריך להיות בעל אמונה כדי להגיד לכם, אבל אני יכול להגיד לכם מה אמר מישהו בעל אמונה, שזה בעל התניא. מה הוא כותב? מה זה אמונה? אימון. להתאמן, חבר'ה. שיש בבוקר לרוץ. חבר'ה, להתאמן, מה אתם חושבים? יש כאלה חושבים אמונה קונים במקולת. כמה זה עולה, אח שלי? קצת, אני רוצה 200 גרם אמונה אם אפשר. חבר'ה, אמונה זה אימונים. איך מתאמנים? איך מתאמנים? מה שאמרתי לכם. כל השיעור שדיברנו עכשיו. מישהו זרק לך איזה מילה לא במקום. אופה, הנה הזדמנות. יאללה, תתאמן. תגיד, זה בורא עולם. זה התאמנות. זה עכשיו, זה אימון. זה אימון, רבותיי. ככה מתאמנים. אבל זה קשה, מצוין. יש כאלה חושבים, שמה זה להתאמן בדברים הקלים, שלא אכפת לו. אז הוא אומר, ברוך השם, זה בורא עולם. כן, ודאי, בורא עולם נתן, בורא עולם. חביבי, אם זה קל, זה לא שווה. פעם הרמתם משקולות? אני הרמתי. הרמתי, ואתה מרים, 1, 2, 3, אתה מגיע ל-20, קל. טק, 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 טק. פתאום הגעת ל-21, מה הולך כך? אתה חלס, הרמתי 20 מספיק. חבר'ה, בן אדם שמרים 20 וקל לו, והוא לא מגיע ל-21, הוא לא עשה כלום. השריר שלו לא התפתח. הוא יישאר תפוז, הוא לא יעלה קלמנטינה, הוא לא יגדל השריר. למה? כי איפה השריר מתפתח? זה כל אחד יודע את זה. איפה השריר מתפתח? בקושי! בקושי! סיימת 20? עכשיו מתחיל להיות לך קשה? תספור! 1, 2, הופה! עכשיו התחלת, עשית 2, זהו, זה... לא הרמת 20 אחי, הרמת 2. עכשיו תתחיל! למה? איפה אתה מתפתח, חביבי? כשקל או כשקשה? איפה? כשאתה מביא לאמא שלך תה? וקל לך? או כשאימא שלך אומרת לך באמצע משחק, יוסי, כפרה של אימא, תעשה לי איזה כוס קפה. אימא, נשמה, אני משחק עונה, בלומפילד. אימא, לא יכול, אימא, כפרה עליך, רק עכשיו, נו. יוסי, נשמה, אני מה זה בא לי כוס קפה, אני עייפה. עכשיו, זה עכשיו, עכשיו תתחיל לספור, עכשיו תתחיל לספור. זה נקרא להתאמן, לדעת, בורא עולם רוצה אותך עכשיו ככה, לך, תעשה בשביל אמא שלך, לך. אבל היא מצערת אותי, זרקה לי איזה מילה, אמרה לי איזה משהו. קשה לך? זה אימון. זה להתאמן. תבין שאתה גודל. תבין שאתה גודל. חבר'ה, אין שמחה, אין שמחה יותר מזה בעולם. בעולם, כשאדם מצליח להתגבר. אין שמחה יותר מזה בעולם. איזהו גיבור שהוא ונדם. איזה גיבור?
לא כתוב איזה גיבור שמרים 700 קילו. למה לא? איזה גיבור? אני חשבתי שאני גיבור, בכיתה ו' הייתי מפרק את כולם. תקלה בכיתה ג', כן? מי יכול עליי? מי יכול עליי? הייתי גבוה בכיתה ו', חשבוני בכיתה ח', ראש מעל כולם, אין להם נגיחות. מי ידבר איתי? עושה מהם נקבים, נקבים, חלולים, חלולים. אף אחד לא ידבר. אבל תבוא אחד, יבוא אליי אחד מכיתה ז'. מה קורה? כל טוב, מה קרה? התקפלת? תשמע, הוא מפחיד, זה מה, הוא לא נורמלי. זה יאכל אותי. ככה, ככה, אמיתי. אז הוא בכיתה ז' גיבור. שיבוא אליו אחד ביוד ב', נראה אותו. אז הוא ביוד ב' גיבור. קיר, זה לא נגמר. אי אפשר למדוד גבורה כנגד מישהו אחר. הגבורה נמדדת אך ורק כל אחד עם עצמו. שמעתם? זה גבורה. איזה הוא גיבור הכובש שתצרו. אני אמרתי פעם לאחד מהבחורים שלי, הוא אמר לי, מה, הוא זרק מילה, מה צריך לעשות, צריך להגיב, זה לא זה, הוא פגע לך בכבוד, צריך להחזיר. אמרתי לו, תגיד את האמת. וזה אני מסיים. אם היית רואה אותי עכשיו, בתור רב שמוסר לך שיעורים פעם בשבוע, ואתה רואה אותי עכשיו בשקט, לא שמתי לב אליך, אני בחנות של נעליים, של אדידס, בא לקנות נעליים לילד. בסדר? ואני בא ככה עם הזה, מחפש שם פתאום באיזה אחד, אומר, איך אתם החרדים? מתחיל לצאת עליי. פתאום אתה קולט, אתה מהצד, אני לא ראיתי אותך. אתה קולט אותי, נותן קפיצה באוויר בסיבוב, פח, נותן לו אחת. עושה לו הצ'יגה, פח! נותן לו איזה מרפק לצלעות, הורדתי אותו על הרצפה. מה אתה אומר? מה זה זה? זה רב רפורמי זה. מה זה גנוב? מה נה זה? מי זה? ברוסלי? זוז? לא מגיע לשיעורים של זה. מי יבוא אליך? אמרתי לו, אתה תכבד אותי או תבזה אותי? אני אתבזה בעיניך או אתכבד? אתבזה, נכון? אז נמצא שזה לא כבוד אמיתי. אם מישהו פגע בך, אתה רוצה להחזיר את הכבוד, אם אתה תחזיר לו, זה לא כבוד. גם תראות אם כלל אותו, נכון? זה לא כבוד. אני אתבזה בעיניך. אבל את האמת, אם תראה אותו, זורק לי את המילים שהוא זורק לי. לכו אתם החרדים וזה, סתם לא עשיתי לו כלום, אני בא לקנות נעליים. ואז אני אומר לו, אח שלי היקר, מפריע לך שאני פה? אני הולך. אני באתי לכאן במיוחד, אני צריך עכשיו לנסוע בגללך למקום אחר, אבל אחי, כדי שלא יפריע לך, אני אלך. אני אלך. ולמה? אני לא אומר לו את זה, אני אומר בלב שלי. זה לא הוא, זה בורא עולם רוצה לצייר אותי עכשיו. זה לא הוא, זה לא קשור אליו, זה אני השם. ככה זה העבודה שלי הפנימית, זה האמונה שלי. ואני הולך, ואני לוקח את הרגליים והולך. תגיד את האמת. מה אתה אומר עליי עכשיו? יש עוד שיעור בשבוע? למה? אם כולנו מבינים ככה, וזה החזון שמסיים באמת, וזה החזון שאומר, שאנחנו לא צריכים לברוח מהכבוד. אנחנו רק צריכים להבין מה זה כבוד אמיתי. כשאדם חושב שכבוד אמיתי זה שפגעו בי ואני פוגע חזרה, זה טועה. זה לא כבוד אמיתי, בגלל זה אנחנו פוגעים. מישהו פגע בי, זרקתי בכללה, אז אני אקלל אותו בחזרה, כי אני לא יוצא פרייר, במיוחד עד החברה. זה לא נעים. אבל אם אני מבין שהפוך, אני מתבזה בזה שאני עכשיו מקלל אותו. הכבוד האמיתי זה שאני אגיד לו, נשמה תורה, טעיתי. חטאתי לשם. אני לא בסדר. לקחת אחריות זה גבר אמיתי. איזו גיבור הכובש יצטרו. בזה אנחנו גודלים. בזה אנחנו מתעלים. בזה בעזרת השם נזכה להפסיק את המכות הקשות על עם ישראל. שנזכה כל אחד ואחד מאיתנו לקחת אחריות על כל מה שקורה בכלל ישראל. ובעזרת השם נזכה בקרוב להביא את הגואל. אמן ואמן. שריכם צדיקים. שר כוח. אני מתנצל שהחלפתם את הרב רפאל. באמת הרב הגאון הגדול. אבל זה בדיעבד כמו שאומרים. זכיתם. תזכו בעזרת השם, הרב רפאל ראוי, באמת שאני אומר לכם שכל המקום הזה יתמלא ועוד יפתחו כאן. תעשו מאמץ, תעשו השתדלות, תביאו חברים, תביאו אנשים, תזכו לשמח את השם יתברך, תזכו לשמח את הרב. אני חושב שזה דבר מאוד מאוד חשוב, זה גם כבוד הרב. כבוד הרב, אדם באמת במעמד שלו, בסדר גודל שלו, אדם גדול, ששנים על גבי שנים, מקטט את רגליו והולך ומזכה את הרבים. באמת אני חושב שזה כדאי. באמת זה כדאי. אני מכיר כאן הרבה, אמרתי, בעזרת השם, אני גם מדבר פה עם אנשים. צריך להרים את המקום הזה. צריך להרים. זה לא קשה. אתם פה עכשיו, לא יודע כמה, אולי 20, חבר'ה, 15, לא יודע כמה. כל אחד אומר לעוד חבר אחד שבוע הבא. עוד מישהו אחד, שכן, חבר, ידיד, מכר. אני הקטן, מגיעים אליי במקומות אחרים, באים אליי מאשדוד לשיעורים. הרב רפאל, שווה שיגיעו לו גם מאלת. גם מאלת שווה שיגיע. באמת, אני אומר לכם. לכן כדאי, כדאי, בזה אני אסיים, כדאי. שכל אחד
כל אחד יעשה השתדלות. לא יחשוב רק על עצמו, לא להיות אגואיסטים, לא להיות עד כדי כך אינטרסנטי. לחשוב גם על, גם על בורר עולם, גם על הרב. לדבר עם החברים, כל אחד יביא איתו שבוע הבא עוד מישהו, בעזרת השם. יביא איתו עוד חבר, יביא איתו עוד שכן, יביא איתו עוד מכר אחד. שבוע לאחר מכן יביא עוד שניים. בעזרת השם, השם יזכה אותנו.